המערכת שאנחנו רואים כאן בנמל יפו של חברת אקו-וייב פאוור היא המערכת בהספק מותקן של 100 קילו-ואט. 100 קילו-ואט מספיק בערך ל-60 עד 100 משקי בית. זאת פעם ראשונה בהיסטוריה של מדינת ישראל שבתים באזור נמל יפו וגם חלק מהעסקים בנמל עצמו יוכלו בעצם להפעיל טלוויזיה, מכונת כביסה או מוצרי חשמל אחרים עם אנרגיה ירוקה שמגיעה כולה מן הגלים של הים. המצופים שלנו מתחברים למבנים ימיים קיימים, כמו שוברי גלים, מזחים ומבנים אחרים. המצופים עולים למעלה ולמטה עם תנועת הגלים. הם לוחצים על בוכנה הידראולית שמעבירה לחץ לאקומולטורים שנמצאים ביבשה. ככל שהגלים גבוהים יותר, כך הלחץ גבוה יותר וניתן לייצר יותר חשמל. הלחץ הזה הופך לאנרגיה סיבובית שמסובבת מנוע הידראולי, שמסובב גנרטור ומעביר חשמל נקי לרשת החשמל דרך אינברטר. כל המערכת נשלטת על ידי אוטומציה חכמה, כך למשל כשהגלים גבוהים מדי בשביל הטכנולוגיה מכדי להתמודד, המצופים באופן אוטומטי עולים מעל פני הים, הם הופכים לחלק מהקיר וננעלים בפוזיציה העליונה עד שחולפת הסופה. כשהסופה חולפת, המצופים יורדים למים וממשיכים את הפעילות. העבודה עם GREENinMED סייעה לנו רבות, היא עזרה לנו לפתח ולשדרג מערכת אוטומציה ייחודית אשר תשודר על מסכים יהודיים שיהיו ברחבי נמל יפו. במסכים הללו ניתן יהיה לראות מידע לגבי החשמל המיוצר מתחנת הכוח, מידע לגבי גובה הגלים ומידע כללי שמסביר כיצד ניתן להפיק חשמל מהגלים של הים. יש לנו information screens, שזה מסכים של מידע שמראים כמה חשמל מייצרים, שמראים איך המערכת עובדת, שמראים את גובה הגלים, את הרוח, ומראה לנו מידע אחר ונוסף שחשוב לנו לפעילות המערכת התקינה. ויש לנו את ה-operational screens, שזה בעצם עבור העובדים שלנו, שבאים לעשות תחזוקה ותפעול לתחנת הכוח. המסכים שנמצאים ב-information screens, חלקם הגדול, יוקרן במסכים גדולים יהודיים שיוצגו לטובת הציבור ולטובת התיירים פה בנמל יפו, שיוכלו לראות את הטכנולוגיה וללמוד על הטכנולוגיה שלנו. התשוקה שלי לחשמל מגלי הים בעצם התחילה בגיל מאוד מאוד צעיר. תמיד רציתי לעשות איזשהו אימפקט, לעשות איזשהו שינוי חיובי בעולם. אני אמנם גרה בישראל, אבל לא נולדתי כאן. נולדתי באוקראינה בשנת 1986. שבועיים אחרי שנולדתי, ב-26 לאפריל 1986, התפוצץ הכור הגרעיני צ'רנוביל, שהיה הפיצוץ הגרעיני הכי גדול בהיסטוריה. אני הייתי אחד הילדים שנפגעו מההשלכות השליליות של הפיצוץ. היה לי דום נשימה ומוות קליני, ולמזלי, אמא שלי, שהיא אחות, ניגשה להריסה בזמן, עשתה לי הנשמה מפה לפה עד שהגיע אמבולנס, וככה הצילה לי את החיים. וזה קצת סגירת מעגל בשבילי, כי צ'רנוביל בסופו של דבר הייתה תחנת כוח שיצרה חשמל, בצורה לא בטוחה, כי קרה את הפיצוץ. וחשמל מגלי הים ייצר חשמל ירוק לרווחת התושבים, שלא יזיק לסביבה בכלל ושאין בו שום סכנות.